בוובינר למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות, נכיר בין היתר את אפליקציית Deep Network Designer, אפליקציה שנועדה לצורכי בנייה, ויזואליזציה ועריכה של רשתות למידה עמוקה. נדגים את זה אם ניגש לקוד הדוגמה, נוכל לראות איך יוצרים את השכבות לרשת באמצעות פונקציות ופקודות. את אותה הרשת נוכל לייצר מבלי לכתוב קוד על ידי אפליקציית ה-Deep Network Designer, שנמצאת בטאב-אפס בקבוצת האפליקציות של Machine Learning and Deep Learning. פתחנו את האפליקציה, נוכל באמצעות הסטארט פייג' לבחור האם אנחנו מעוניינים לטעון איזושהי רשת שאומנה מראש או לייצר רשת בעצמנו. בחרנו רשת חדשה. כאן מצד שמאל אנחנו רואים את ספריית השכבות, שמתוכה נוכל לבחור כל שכבה שנרצה. פשוט נמצא את השכבה שאנחנו מעוניינים בה, במקרה הזה image input ואחר כך convolution to the layer באמצעות גרירה, drag and drop. אנחנו לוחצים עם כפתור העכבר וגוררים ומשחררים. הנה נוסיף גם רליו לייר, ומאחר ואנחנו מעוניינים במספר שכבות של קונבולוציה ורליו, נבחר את השכבות האלה ונשכפל אותן כמספר הפעמים שאנחנו מעוניינים בהן. אחרי ששכפלנו בהתאם למבנה הרשת שרצינו, נוסיף עוד שכבת קונבולוציה. נחפש גם שכבת regression layer, נחבר את כל השכבות פשוט על ידי הוצאת חץ מהיציאה של ה-leer והכנסתו לכניסה של ה הבא. לחיצה על הכפתור auto-arrange תסדר ותיישר לנו את הרשת, על ידי לחיצה על המקש רווח, נוכל להכניס את כל הרשת לתוך האזור הוויזואלי בקנבס. ועכשיו אם נבחר שכבה כלשהי, נוכל לגשת פה מצד ימין בחלון Properties למאפיינים של השכבה ולשנות את ההיפר פרמטרים שלה. כאן לדוגמה שינינו את ה-input size, יכולים לשנות גם את הערכים בשכבות הקונבולוציה אם נרצה, ולראות את המאפיינים של כל שכבה אחרת שנבחר. אחרי. כשהכנסנו את המאפיינים לשכבות, נוכל ללחוץ על כפתור ה-Analyze ולהעלות את ה-Deep Learning Network Analyzer. ה-Network Analyzer בודק את מבנה הרשת שיצרנו ומתריע בפנינו במקרה שיש איזה שהן שגיאות או אזהרות לגבי מבנה הרשת. אנחנו יכולים לבחור איזה פרמטרים אנחנו מעוניינים שיוצגו, כאן על ידי הלחיצה והסימון תחת show, ולבצע שינויים ברשת, אם נרצה, בהתאם לניתוח. נזכור שהאנלייזר לא נותן לנו נתונים לגבי איכות או דיוק הרשת, הוא מתייחס למבנה אכיטקטורת הרשת בלבד. אחרי שסיימנו והבנו שזו הרשת שאנחנו מעוניינים בה, נוכל לייצא אותה. איך? או לייצא את הרשת ישירות ל-Workspace, או לייצר את הסקריפט שיבנה לנו את הרשת. הנה כך, קיבלנו פה את הפקודות הרלוונטיות ליצירת מערך השכבות. אנחנו יכולים עכשיו להעתיק את החלק הזה ולהטמיע אותו בתוך הקוד שלנו, כאילו אנחנו כתבנו אותו בעצמנו, בלי שום סימן לזה שהקוד נכתב אוטומטית על ידי MATLAB. את כל זאת ועוד נוכל לראות בוובינר למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות.